היום אנחנו בנושא של איך להימנע מתלונות שווא במשטרה במהלך הליך גירושין. הרבה נשים מנצלות את העובדה שהמשטרה היא ממהרת להוציא את הבעל מהבית, מרחיקה אותו, כדי להשיג גם קלף מיקוח, כדי להטיל את אימתן על הבעל, כדי להתנקם. יש הרבה מניעים לתלונות שווא במשטרה. הסימן שגבר צריך תמיד לשים לב אליו לפני שמגיעה תלונת השווא, וזה אני אומרת מניסיון של 18 שנה והרבה תלונות נגד הרבה גברים שראיתי, זה שלפני שמגיעה תלונת השווא תמיד יש איזה איום: אני אתלונן עליך למשטרה. כנראה נשים מקבלות רעיונות מכל מיני שיחות עם חברות: תתלונני עליו, כמובן ככלי לנגח בו את הבעל. אז לפני שמממשים בדרך כלל יבוא איום, ואני תמיד אומרת ללקוחות שלי הגברים: אם האישה התלוננה פעם אחת על זה שהיא תלך להתלונן תלונת שווא במשטרה, אז צריך לנהוג במשנה זהירות, אחת מהשתיים: או לעזוב את הבית באותו רגע, לקחת מזוודה, לארוז את הדברים וללכת. דבר שני, אמצעי שני, זה כל אינטראקציה עם האישה צריכה להיות מוקלטת ומתועדת. כי אני יכולה לספר לכם פה הרבה סיפורים והרבה מקרים של אנשים שהדבר היחיד שחילץ אותם ממאסר זה היה זה שהם תיעדו את המפגש ואת האינטראקציה עם האישה, ואת שכך הם יכלו להפריח את הכביכול איומים. עכשיו, לנושא הזה יש הרבה מאוד השלכות, כי תלונות השווא האלה הן בסופו של דבר הרבה פעמים מגיעות גם לכתב אישום במשטרה וכתבי אישום, כמו שכולנו יודעים, באחוזים מאוד גבוהים, למעלה מ-90% אנשים מורשעים או מגיעים להסדרי טיעון. והאבן הזאת שנזרקת לבאר של תלונת השווא יכולה להתפתח למקומות מאוד לא נעימים. אני כבר הייתי מתמחה שלא יכל לעשות את ההתמחות שלו בגלל תלונת שווא במשטרה, ועוד הרבה מאוד מקרים יותר חמורים של מעצרים ללילה וקושי מאוד גדול לצאת מהסיפור הזה, וכספים לעורכי דין. בקיצור, זה עניין שצריך לתת עליו את הדעת ברצינות גדולה. ואם תרצו להמשיך ולהתעמק בנושא, יש כתבה בעניין באתר שלי, אתם יכולים להיכנס. אני מודה לכם שהייתם.